לי קוראים איילה, ואני כשלושה עשורים בתחום הקוסמטיקה. המומחיות שלי היא אקנה, והגיל הצעיר. מה שעשיתי היום זה רכשתי את המכשיר, שזו הטכנולוגיה הכי חדישה, ביחד עם שנות הניסיון שלי. זה יכול להביא להצלחה מאוד מרובה. המכשיר שיש לנו פה הוא THR, זה מכשיר של IPL להסרת שיער. המומחיות היא להסרת שיער, יש פה תוכנית להסרת שיער, והייחוד שזה בידית קירור שהיא קרח. רגע, אני רוצה לתת לך לנסות את הקרח. למכשיר הזה, מלבד הסרת שיער בשיטת IPL וידית קירור, הידית קירור היא נותנת לנו את התחושה של הקרח, ואז לא צריכים להלחישים. לא, אין פה סיכוי לקביעות, מכיוון שיש לנו את הקרח. אפשר להרגיש פה את ההקפאה. אתה יכול להרגיש את ההקפאה, וזה במקום מאלחש. לכן אין לנו כאן קביעות, וזה מאוד מאוד מבטיח ביחס למכשירים בזמן האחרון. מה, כאילו את שם את זה על העור וזה יוצא השיער או? כן, אנחנו נותנים פולסים, אבל מכיוון שהפולסים עובדים על חום לחמם, מנגד זה מקרר, ואז אין לי קביעה. אין לי פה קביעה. מה שהמכשיר הזה עוד יודע לעשות, יש לו ידית נוספת כאן, ואני אראה לך. אנחנו נחליף את הידיות לצורך העניין הזה. יש פה ידית נוספת שהיא איתה עובדים על פטרת הציפורן. אנשים שלא יכולים לקחת כדורים. כן. והם סובלים מפטריה בציפורניים. יש לנו מענה. אנשים שיש להם פיצי אקנה ולא יכולים לקחת אפילו ריאוקוטן, רוצים לא להשתמש בכדורים, יש לנו בהחלט מענה. קטמים בעור כתוצאה מחשיפה לשמש, הצרת העור, יש לנו כאן מענה. היום בשנות ה-2000, רבותיי, אנחנו לא צריכים להסתובב ככה, ולא צריך לנסוע גם לא לחיפה ולא לקריות. הבאנו את כל הטכנולוגיה לכאן. מעבר לזה, אני גם הרבה מאוד שנים במקצוע, אני יכולה לפתור כל בעיה שיש בנושא האסתטיקה. שכולל הכולל, טיפולי פנים, הצהרת האור, הפניות לניתוחים, הזרקות למיניהם, תרופות בתחום האסתטיקה, פצעים, מחלות, נגעים בתחום האסתטיקה, אפשר בהחלט להתייעץ. הייעוץ הוא פה בחינם. לי חשוב מאוד שאנשים יצליחו, וזה בא מאחוזי הצלחה שלנו. אחוזי הצלחה שלנו הם מרובים. חבר'ה צעירים שהגוף עדיין בריא, אז זה מעל סדרה של 10 טיפולים, בדרך כלל זה 10-12 טיפולים. זה טיפולים לנשים וגם לגברים? לגברים, בוודאי, נשים וגברים היום, זה היום עומד על אחד על אחד. אני מאוד שמחה שגברים היום מודעים לעצמם ובאים ועושים את האזורים שחשובים להם, ומאוד חשוב האסתטיקה. יש לנו אחוזי הצלחה מאוד מרובה בנושא האקנה, זה מעניק ביטחון עצמי לילדים. נוער שנמצא בגיל 16-17 וסובל מהתופעה הזו של פצעים, זה מונע ממנו להתקדם בלימודים, זה מונע ממנו בעיות חברתיות. ופה אנחנו יכולים פשוט להציל את הילדים האלה. אחוזי הצלחה בצעירות האור. היום רבותיי, לפני שאנחנו הולכים ומנתחים, יש לנו פתרונות לפני העסקים, לפני הניתוחים. גם לא לכל אחד מתאים ניתוח. אפשר לנסות את הדברים האלה לפני. ואלה הם אחוזי הצלחה המרובים שלנו, הניסיון שלנו. עם הטכנולוגיה החדשה זאת ההצלחה. ובסוף מה שקובע זה המחיר. המחיר כמובן שהוא שווה לכל כיס, כמובן יש לנו גם מבצעים, כמובן יש לנו גם כרטיסי אשראי, אפשר לחלק את התשלום בנוחות, כך שהיום זה נורמה, זה כבר לא לוקסוס, זה כבר לא מותרות. להסתובב בנראות נאותה זה כבר לא מותרות. טיפול רגיל, כמה טיפולים צריך? כמה מפגשים? תלוי, זה מאוד תלוי במצב של הלקוח, בדיוק. אבל סדרה זה 10 טיפולים, יש כאלה שגומרים בפחות ויש כאלה שמסיימים ביותר. אבל כמובן שאנחנו הכל לגופו של עניין, כל התייעצות היא ללא תשלום, גם התנסות ללא תשלום.